ג'יי פרבוג'י, שלום לכולם. אנחנו ממשיכים בנושא מערכות היחסים. שיעור נוסף ולא האחרון במאמר הזה, שבו אנחנו בעצם פוגשים את ההגות ביחס לנושא הזה. כשכפי שאמרנו ונכחנו, מתחיל בעצם מן ההגות לגבי הנושא של הדימוי העצמי. אמרנו שאנחנו למעשה לומדים מפרבוג'י, שאין לנו מה לדבר או להגות בנושא מערכות היחסים לפני שאנחנו חוקרים לעומק ומבינים לעומק את הנושא של הדימוי העצמי. מכיוון שהוא התשתית של מערכות היחסים. אנחנו ניגשים אל כל אינטראקציה עם בן אנוש אחר, עם התפיסות שיש לנו לגבי עצמנו ולגבי מי הוא או מי היא. ופרבוג'י אומר לנו שמכיוון שהדימוי העצמי הזה הוא אשליה ולא מציאות, אנחנו מתקשים לנהל מערכות יחסים שיש בהם באמת הקשבה, אינטראקציה, מערכת יחסים אמיתית, ולכן אנחנו בעצם כושלים במערכות היחסים שלנו. לכן אנחנו לא זוכים בהרמוניה ובהבנה הדדית. מכיוון שאנחנו לא מתקשרים עם ישויות אחרות, אלא אנחנו מקרינים אחד על השני את כל התפיסות שיש לנו. לגבי אחרים, לגבי בן האנוש איתו אנחנו מתקשרים, לגבי החיים ולגבי עצמנו. אנחנו לא נמצאים במצב של הקשבה, של בחינה, של דיאלוג כן ופתוח ברגע הנוכחי. דיאלוג כן ופתוח הוא בעצם הניגוד של התדמית. שאת זה אנחנו נלמד היום בעצם במילים שנפגוש מתוך המאמר הזה של פרבוג'י. פרבוג'י ישקף בפנינו איך למעשה התשתית ליצירת התדמית היא היעדרות של מודעות, היעדרות של תשומת לב. אנחנו צריכים להיות באשליה, בשקר, בהדחקה ובהסתרה, כדי לתחזק את הדימוי העצמי הזה. ואנחנו לא יכולים לצפות שמתוך שקר, הדחקה והסתרה נוכל לתקשר באופן מתחשב, אמפתי, פתוח, אותנטי עם ישויות אחרות, ולכן לא נוכל בעצם לנהל מערכות יחסים הרמוניות. אז לפני שנגיע אל הנקודה הזו, אנחנו ממשיכים ושומעים מפרבוג'י על הדימוי העצמי הזה. אנחנו מבינים עד כמה זה חשוב שנבין את הנושא הזה של הדימוי העצמי, שנהגה בו, שנתבונן בו, כדי בעצם להבין לעומק שוב את הבעייתיות במערכות היחסים. ולאחר שהגינו בו בשיעור הקודם, דרך המילים של פרבוג'י, פרבוג'י ממשיך ובעצם מפרק וממחיש לנו ממה מורכב הדימוי העצמי הזה, ועד כמה הוא משמעותי בחיים שלו, מכיוון שיש לו כל כך הרבה השלכות על כל דבר שאנחנו עושים, על כל מחשבה שאנחנו חושבים, על דרך שאנחנו מתנהלים, על החוויות שאנחנו בעצם מייצרים עבור עצמנו בחיים שלנו. כולם בעצם נובעות וקשורות באופן הדוק לדימוי העצמי שיש לנו לגבי עצמנו. הדימוי הזה שאנחנו יוצרים אותו ומתחזקים אותו כל רגע ורגע בחיינו. אז נקרא. לכן האנושות מחולקת ומפולגת. איך יכול יהודי באמת להכיר מוסלמי אם הוא מחזיק בדעה קדומה שכל הערבים הם טרוריסטים צמאי דם שגורמים כאב וסבל לקורבנות חפים מפשע? איך יכול ערבי לראות יהודי כמו שהוא, בעודו חושב שכל היהודים הם פושעים? רק כאשר ניפטר מהתדמיות שיצרנו ביחס לאחרים, נשיג שלום אמיתי ונשים קץ לגזענות ולשנאת זרים. אז במילים האלה בעצם אנחנו מתבוננים ביחד עם פרבוג'י בנו כאנושות, כחברה, ככלל. ופרבוג'י מדבר איתנו על תופעות שבהם למעשה קבוצות שלמות של אנשים, עמים, דתות, מתייחסים באופן גורף לקבוצות אחרות, גדולות, עצומות של אנשים, כקטגוריות מסוימות, ככותרות מסוימות, קוראים להם בשמות מסוימים, מקטלגים אותם באופן מסוים. ובכך בעצם מה שקורה לנו כאנושות, זה שאנחנו
מתייחסים שוב למסות של אנשים באופן שמבטל אותם עבורנו. אם אנחנו חושבים שעם כזה או אחר הוא מורכב רק מטרוריסטים, או עם כזה או אחר מורכב רק מפושעים, או דת כזו או אחרת היא משקפת ברבריות ופרימיטיביות, וחילוניות משקפת חוסר עומק וחוסר מחשבה, אנחנו למעשה מכלילים אין ספור אינדיבידואלים, אין ספור פרטים, תחת איזושהי כותרת שבעצם מבטלת אותם עבורנו. ובכך אנחנו לא רק פוגעים בהם באיזשהו אופן, או עושים איזשהו חוסר צדק אולי, אלא אנחנו מונעים מעצמנו תשומת לב, הקשבה, בחינה של כל כך הרבה אינדיבידואלים. אנחנו מכלילים כל כך הרבה בני אדם תחת איזשהו שם, איזשהו גינוי בהקשר הספציפי הזה, ובשל הגינוי הזה אנחנו למעשה מבטלים את האנשים האלה. ומתוך הביטול הזה אנחנו למעשה מפסיקים להקשיב להם, מפסיקים לבחון אותם, מפסיקים להתייחס אליהם כבני אנוש, כשזה דבר שהוא במהותו תמוה. ללא ספק, בן אנוש לא יכול להיות שונה מאיתנו באופן כל כך רדיקלי, כל כך מהותי, כל כך קיצוני. ואם אנחנו באמת נבחן את החוויה האנושית שלנו בתשומת לב, בהקשבה, בהתחברות לחוויה שבנו ולא רק לדימויים ולהגדרות ולנרטיבים שאנחנו נותנים אחד לשני ולעצמנו, ללא ספק נוכל לגעת בעובדה הזו שבן אנוש הוא בן אנוש, ושכולנו מאוד דומים בסופו של דבר. יש לנו אולי נסיבות חיים אחרות, חווינו אולי חוויות שונות, הם השפיעו עלינו באופן כזה או אחר, הם עיצבו את המחשבה שלנו באופן כזה או אחר. אבל במהותנו אנחנו בסופו של דבר מאוד דומים. ואנחנו, ברגע שאנחנו עוברים לשיח שהוא ברמה של קטגוריות, נרטיבים, דימויים, אנחנו מתכחשים בעצם לחוויה האנושית שבנו. ולעובדה שמתחת לכל השונות והחלוקה והעמים והדתות והדרכי התנהגות והפילוסופיות שיש לנו, האידיאולוגיות שיש לנו, כולנו בני אדם. ושבחוויה האנושית כולנו מאוד מאוד דומים. ומה שפרבוד'י אומר לנו שכשאנחנו מסתכלים בעצם בחדשות, בעולם, ורואים את המחלוקות, את השנאה, את הגינוי, את המלחמות, מה שאנחנו רואים זה שיקוף של הטבע שלנו כאיגואים, שיוצר מחלוקת בין בני אדם באשר הם. את אותה בעייתיות שאנחנו פוגשים במערכת היחסים שלנו עם השכן שלנו, או עם הפקיד בבנק, או עם האישה שלנו, או עם הבעל שלנו, וכן הלאה. אנחנו גם רואים משתקף ברמה גלובלית, מכיוון שהרמה הגלובלית לא מנותקת מאיתנו, היא מורכבת מאיתנו. אנחנו אינדיבידואלים בתוך המכלול הזה. כשאנחנו מסתכלים עלינו בעצם ברמה כללית, אנושית, לא אנושית, גלובלית שוב, כאנושות, אנחנו בעצם רואים את הדפוסים שקיימים בכל אחד ואחת מאיתנו, באים לידי ביטוי, וככה בעצם אנחנו נראים. פרבוד'י באיזשהו אופן אומר לנו, זה תוצאה של הנטייה הזאת שיש לנו כאינדיבידואלים לשפוט את האחר, לגנות את האחר, להצדיק את עצמנו, ולא לנהל דיאלוג. כדי להצדיק את עצמנו אנחנו שופטים אחרים, ולכן אנחנו מחזיקים בנרטיבים מאוד מגובשים, מאוד נוקשים, מאוד קונסיסטנטיים, כדי לשמור על הדימוי העצמי שלנו היפה.
השפוי, ההוגן. פרבודג'י אומר, כשאנחנו בעצם נלחמים על הדימויים העצמיים האלה, נפגוש את זה בהמשך המאמר, כשפרבודג'י יגיד שאנחנו למעשה מחזיקים באיזושהי מערכת מכנית, באופן מאוד עוצמתי, משמרים אותה, משקיעים הרבה מאוד אנרגיה כדי לשמור על הדימויים שלנו, אנחנו בהכרח לא מרפים ושמים לב למציאות כפי שהיא, לדברים כפי שהם, אל עצמנו כפי שאנחנו, ואל האחר כפי שהוא. אנחנו לא באמת בוחנים. ברגע שאנחנו מבטלים קבוצה מסוימת כלא לגיטימית, אנחנו גם מתעלמים, כמו שאמרנו, מהחוויה האנושית שלנו ושל אחרים, ואנחנו גם אפילו לא מאפשרים לעצמנו את האופציה של בחינה של דעות אחרות, פילוסופיות אחרות, אידיאולוגיות אחרות, דרכי חשיבה אחרות, דתות אולי, וכן הלאה. כדי להישאר בנוח עם הדרך שבה אנחנו בחרנו, אנחנו נאלצים לבטל הרבה מאוד דרכים אחרות, מכיוון שהם גורמים לנו להרגיש כלא לגיטימיים. ואני חושבת שמה שאנחנו יכולים אולי להסיק מן הדברים האלה, זה שאם אנחנו לוקחים את הכיוון שבעיניי אליו מכוונת היוגה הרטרו-פרוגרסיבית, שהוא כיוון של יותר הקשבה, הרפיה, התבוננות, בחינה, שיחה, דיאלוג, דו-שיח. זה לא אומר שאנחנו צריכים לשנות את עצמנו. זה לא אומר שאנחנו צריכים עכשיו לקבל דרך חיים של מישהו אחר. אבל זה איזשהו חלון שמאפשר לנו לשחרר את ההתעקשות שהדרך שלנו היא הדרך היחידה והאולטימטיבית והנכונה בהכרח. ולבחון גם את הדרך של עצמנו וגם את הדרכים של אחרים. ושוב, הדבר הזה נכון גם ברמה גלובלית וגם ברמה אישית, ביחס לכל קונפליקט שיש לנו עם בן אנוש אחר, כל מערכת יחסים. ברגע שאנחנו נותנים צ'אנס לבחון גם את עצמנו וגם את האחר. זה לא אומר שעכשיו אנחנו צריכים לעבור מקצה לקצה, אבל אנחנו בטוח נקבל הרבה יותר ידע, הרבה יותר חוכמה, הרבה יותר אור שכרגע נעלם מן התודעה שלנו, מכיוון שאנחנו לא מאפשרים לו שום זווית לחדור, להיכנס אל הנרטיב שלנו שהוא כל כך סגור ומגובש ונוקשה. יכול להיות שבפתיחות הזו, ששוב בעיניי אליה מכוונת אותנו, היוגה הזו והדברים שפרבודג'י מדבר איתנו עליהם, אנחנו פתאום נוכל לזהות כמה מן הזוויות של האנשים שאנחנו כל כך שופטים וכל כך מתנגדים אליהם וכל כך מגנים אותם, אולי משהו בזה פתאום מתיישב עם דעתנו. פתאום יראה לנו הגיוני, פתאום נוכל להזדהות עם מישהו אחר. אולי משהו מן הדעות הנוקשות שלנו והמגובשות, שיכול מאוד להיות שהן מאוד מאוד צודקות. אולי נוכל למצוא בהם איזשהו דופי, איזושהי בעייתיות. והבעייתיות הזו היא לא תחליש אותנו כבני אנוש, אלא להפך, היא תחזק אותנו. פרבודג'י אומר לנו במילים שלו באיזשהו אופן, שהדימוי העצמי הזה הוא לא באמת אנחנו. הצורך להיות חכמים וצודקים והוגנים וטובים יותר מאחרים, הוא מתוך החשש שלנו של לחיות במציאות שלנו כפי שאנחנו מחוץ לדימוי. ולכן אנחנו צריכים ליצור דימוי מאוד חיובי לגבי עצמנו ולשמר אותו, להחזיק אותו. אבל ייתכן מאוד שברגע שאנחנו קצת נרפה מן הצורך האובססיבי הזה, לצייר את עצמנו באופן מסוים, לייצג את עצמנו באופן מסוים,
נוכל להיווכח בעובדה שלמעשה אנחנו קיימים גם ללא הדימוי הזה. שאנחנו בסדר גם ללא הדימוי הזה. שאנחנו לא תלויים בדימוי העצמי הזה כדי להיות שמחים, כדי להיות חופשיים, כדי לחיות. ושבסופו של דבר, כבני אדם, הרבה יותר משמעותי שאנחנו נחיה את מי שאנחנו באמת, מאשר שנייצג איזושהי דמות שתניח את הדעת של האחרים. הרבה יותר חשוב שאנחנו נחיה בשלום עם עצמנו, עם מי שאנחנו מתחת לדימוי העצמי שלנו, וללא קשר לכל ההגדרות והכינויים והייצוגים שאנחנו בוחרים בהם, לתפוס את עצמנו ולייצג את עצמנו מול אחרים. במילים הקודמות שקראנו לפני המילים האלה של פרבוג'י אמר לנו שרק כאשר נזרוק את כל הייצוגים, נוכל גם לדעת את עצמנו, נגלה את עצמנו בעצם, ורק אז נוכל גם לדעת מי הם האחרים. כל עוד אנחנו דפוסים בייצוגים האלה, באופן שוב כל כך אובססיבי, הבעייתיות הגדולה ביותר בעובדה הזו, היא שאנחנו לא מגלים מי אנחנו. אנחנו לא יודעים מי אנחנו, מכיוון שאנחנו מבססים את כל הקיום שלנו על התדמית הזו. יותר משמעותי לנו להשקיע אין סוף אנרגיה בדמות הזו, ושוב להניח את דעתם של כל האחרים, מאשר לחיות, ובאמת להיות מי שאנחנו, לחיות באמת את החוויה שלנו. וזה כמובן טרגי כבני אנוש. אנחנו ממציאים דימויים בחיפושנו אחר מפלט, אבל בסופו של דבר הם מגבילים את החופש שלנו. ככל שעובר הזמן, אנחנו יכולים לפעול רק על פי התמונות שיצרנו. בחיים האלה, כל מה שנותן לנו תחושת ביטחון בהתחלה, בסופו של דבר מגביל אותנו במוקדם ובמאוחר. ככל שחולפות השנים, אנו מרגישים את עצמנו סגורים וחנוקים בתוך הקירות העבים של הדימוי העצמי שבנינו להגנתנו. ההגנה מגבילה אותנו, וככל שאנו רוצים להיות בטוחים יותר, כך אנו נעשים מבודדים ומנותקים מהחיים. אז כאן בעצם פרבוג'י אומר לנו, בנינו את התדמית הזו מתוך הרצון שלנו לשקט, לשלום, להגנה. לא רצינו לפגוע באף אחד, לא רצינו לגנות אף אחד, לא רצינו לריב עם אף אחד, לא רצינו להתעקש על שום דבר. רצינו איזשהו מקום של שקט, של סדר, של נחת. ולכן יצרנו לעצמנו איזושהי תדמית. בסופו של דבר מה שקרה, שלא זכינו בשקט הזה. שלא זכינו בביטחון הזה ובשליטה שרצינו ליצור, שתקנה לנו איזושהי הגנה. ברגע שנוכל לשלוט במה שקורה לנו בחיים, אנחנו חשבנו שנרגיש יותר מוגנים. אבל התוצאות בעצם שאנחנו חווים אותן, הן הפוכות. אנחנו לא יותר שמחים, רגועים, מוגנים, אלא אנחנו בסופו של דבר מנותקים מהחיים, מבודדים. דיברנו בשיעור הקודם על האניגמה, שאנחנו מתוך חוסר נוחות, לחיות בתוך חוסר הוודאות של החיים, בתוך האניגמה של מי שאנחנו, בתוך המסתוריות הזו, שאנחנו לא יכולים לתפוס אפילו מי אנחנו, מרוב שאנחנו חוויה מסתורית כבני אדם, אנחנו בורחים לאיזושהי הגדרה, לאיזושהי תדמית, כדי שהיא תיתן לנו איזשהו שקט, איזשהו סדר בחיים הכאוטיים האלה. אבל ברגע שאנחנו יוצרים תדמית, שמות, הגדרות, הסברים, אנחנו הסבר, אנחנו לא חוויה אנושית, אנחנו איזשהו הסבר שאפשר לתאר אותו, אפשר להסביר איך הוא התחיל ולמה הוא עושה כל דבר ומה הוא רוצה לעשות מחר, יש לו תשובות בעצם לכל דבר. כל ההסברים האלה הם לא באמת מי שאנחנו כחוויה. החוויה האנושית שלנו הרבה יותר גדולה מכל התיאורים וההסברים שיש לנו לגבי עצמנו שאנחנו יכולים לשים אותם במילים. אבל ברגע שהחלפנו את החוויה האנושית שלנו בהגדרות, למעשה צמצמנו את עצמנו וניתקנו את עצמנו
מן החיים, מן החוויה, ממי שאנחנו באמת. כי החלפנו את הגישה הישירה בעצם אל מהותנו עם איזושהי תיאוריה, עם איזושהי תמונה מנטלית, שהיא עבורנו אנחנו. ויכול להיות שמה שאנחנו יכולים להסיק פה מילים של פרבוג'י, שאם אנחנו בחרנו ללכת בדרך מסוים, מתוך מניע מסוים, זאת אומרת רצינו שתהיה לנו איזושהי תדמית כדי שנזכה בשקט, ולא השגנו את התוצאות שרצינו למעשה, אולי כדאי לנו לבחון מחדש, ולשקול אלטרנטיבות אחרות. אם אנחנו מתבוננים בחיים שלנו, ורואים שאנחנו לא באמת חיים בשקט, בביטחון, בשליטה על כל מה שקורה, החיים ממשיכים להיות אניגמטיים. העולם ממשיך להיות כאוטי, עד כמה שלא ננסה לשלוט בו ולסדר אותו ולארגן אותו, ולתת תשובות לכל השאלות שלנו. לא נמצא תשובות לכל השאלות שלנו. אז אם זוהי המציאות שאנחנו בסופו של דבר חווים, ייתכן שגם מה שאנחנו תופסים אותו כמפחיד, אניגמטי, אינסופי, מסוכן, חוסר הוודאות הזו, הוא לא כל כך נוראי, הוא לא כל כך מפחיד. יכול להיות שדווקא שם אנחנו בסופו של דבר לא נמצא פחד וסכנות וחוסר סדר, אלא דווקא נוכל למצוא שם הרמוניה, שקט, שלום. ושוב, הכי משמעותי, זוהי החוויה האותנטית שלנו, ולכן אנחנו נרגיש ללא ספק הכי בנוח. ברגע שאנחנו בעצם מחליפים את החוויה האותנטית שלנו עם איזשהו סיפור, עד כמה שלא יפה ומסודר, אבל הוא לא אנחנו, תמיד נרגיש לא בנוח. תמיד נרגיש לא בבית, מנותקים ממי שאנחנו. רק כאשר אנחנו בעצם נפנה אל עבר ההתבוננות שפרבוג'י מדבר עליה, אל עבר תשומת הלב שפרבוג'י מדבר עליה, למי שאנחנו, למה קיים באמת בחוויה שלנו, מתחת לכל ההסברים והשמות והדוגמות והתיאוריות, נוכל בעצם להרגיש יותר בנוח, יותר בשלום, יותר בהרמוניה, כי זוהי בעצם המציאות שלנו. התדמית שוב היא אשליה, היא לא אמת, היא ייצוג מסוים. אנחנו נותנים שם לאיזשהו משהו שבעצם אין לו שם, שזה בסדר. אמרנו, זה בסדר שיש לנו איזושהי דרך חיים, שנוכל להגדיר את עצמנו באיזשהו אופן. הבעייתיות, בעיניי לפחות, זה שאנחנו שוכחים שגם קיימת מהות מעבר לכל הייצוגים האלה. אז שוב, אני שיתפתי בדעה שלי לגבי הנושא הזה, שאני לא חושבת שפרבוג'י היה ממליץ לנו לחיות ללא שום הגדרה, ללא שום הסבר לגבי מי אנחנו ומדוע אנחנו הולכים בדרך מסוימת וכן הלאה. אבל הבעייתיות היא ברגע שאנחנו מחליפים את החוויה האותנטית שלנו, את הקשר האינטימי ביותר שלנו עם עצמנו, בכל התשובות האלה שבעצם סרטטנו לעצמנו בתוך הדימוי העצמי הזה. כדי להגן על התדמית שלנו, אנו יוצרים מערכת הגנה רבת עוצמה ודוחים ומתעלמים מכל דבר שעלול לפגוע בה. בסופו של דבר, אנחנו לא חיים על פי מה שאנחנו, אלא על פי מה שאנחנו מאמינים שאנחנו. אם אנו מתבוננים, בין שמגנים או משבחים אותנו, נשאר שווה נפש לעלבון ולחנופה כאחד. מה שאנו מכנים מוקשה או שחרור הוא להשתחרר מן התדמית הזו. וחקירה עצמית או אטמה ויצ'רה היא לא לחפש דמות מסוימת, אלא לגלות מי אני. אז אנחנו מתחילים ללכת עם המילים של פרבוג'י אל הדלת החוצה. מתוך הסיבוך, התבוננו, ראינו, הבנו את הבעייתיות בתדמיות האלה שאנחנו בונים, מייצרים, מקרינים וחיים דרכם את החיים שלנו. ועכשיו פרבוג'י, לאחר שהוא מדבר שוב על מערכת ההגנה רבת העוצמה הזו שיצרנו, הוא מוביל אותנו החוצה. מה שפרבוג'י אומר לנו במילים האלה, הוא שברגע שאנחנו מתבוננים, זאת אומרת, בתשומת לב אל החוויות שלנו בחיים, ללא הזדהות, ללא היקשרות, להילול ודחייה מגינוי,
אנחנו בעצם מתחילים לפזר את הדימוי העצמי הזה, לפרק את התדמית שלנו. מה שמחזיק את התדמית שלנו, פרבג'י יגיד לנו גם בהמשך, הוא חוסר תשומת הלב שלנו. ולכן מה רק הדבר היחידי שיכול להחליש אותה, לפזר אותה, לפרק אותה, למוסס אותה, זו תשומת לב. זו התבוננות. בתוך התדמית שלנו, גינוי והילול הם מהותיים. זו למעשה כל מהותה של התדמית. כל מה שאנחנו רוצים כישויות אגואיות, דיברנו על זה בשיעור הקודם, לאחר שהזדהנו עם איזושהי ישות, קיבלנו את העובדה שאנחנו קיימים כפרטים, כאינדיבידואלים, שונים מפרטים אחרים, עכשיו אנחנו צריכים להתחיל להגן על הפרט הזה, להרחיק אותו מסכנות ולהוביל אותו אל הנאה ואל הרפיה. זו מהותנו, כאגואים, לא כמובן כחוויה אנושית. כאגואים כל מה שאנחנו מחפשים זה שקט, הנאה, ביטחון, שליטה, הגנה. זו מהותה של התדמית. על אף שבנינו תדמית מאוד מתוחכמת, מפורטת ומורכבת, וכל אחד מאיתנו יכול להסביר מדוע הוא כפי שהוא ומה הוא רוצה להיות עם מסברים מאוד מאוד מתוחכמים, השורש של הצמידות שלנו לתדמית הזו הוא רצון להנאה ובריחה מסבל. הדרך החוצה והדלת החוצה הם למעשה להתבונן גם במשיכות וגם בדחיות. ברגע שאנחנו מתבוננים ללא הזדהות, אנחנו מחלישים את התדמית הזו. מחלישים את כל המנגנון העוצמתי הזה, שמרחיק אותנו מתשומת הלב ומקשר אותנו אל ההסברים שלנו, אל הנרטיבים שלנו. נרטיבים הם למעשה תוצאה של חוסר תשומת הלב. ברגע שאנחנו מביאים יותר תשומת לב לכל מה שמתרחש, מה שנעים לנו ומה שלא נעים לנו, אנחנו מחלישים את התדמית הזו. התדמית נובעת בעצם מרמה של תגובתיות. אנחנו מגיבים, אנחנו פועלים. תשומת לב אומרת להפסיק לעשות ולבחון. לא להגיב. יקרו לנו דברים נעימים, שמעללים אותנו, שמחזקים אותנו, שנותנים לנו שקט וביטחון והנאה, נתבונן. בהתבוננות אנחנו מתרחקים מהם. יקרו לנו דברים שיהיו לנו מאיימים, לא כל כך נעימים, מדאיגים, נתבונן. ברגע שאנחנו מתבוננים, אנחנו בעצם לא מחזקים את המנגנונים שמשמרים את התדמית הזו. זאת אומרת, ברגע שאנחנו חווים הנאה, אם אנחנו רק מתבוננים, החוויה הזו מתפוגגת. אם אנחנו חיים ברמה של תגובתיות, כאגואים, כתדמית, אנחנו ננסה לשחזר את ההנאה הזו, להיצמד להנאה הזו, לרדוף אחרי ההנאה הזו. שם אנחנו בעצם כבר בפעילות כישות אגואית, שם אנחנו מחזקים את התדמית שלנו. ברגע שאנחנו חווים חוויות לא נעימות, אם אנחנו רק בהתבוננות, הן תתפוגגנה. לא יכולנו לעשות משהו ביחס לחוויות, הם באו אלינו, הם קראו לנו, אנחנו מתבוננים. החוויות האלה מתישהו יוחלפו בחוויות נעימות יותר, ובזה זה יסתיים. ברגע שאנחנו מגיבים כישויות אגואיות, אנחנו עכשיו צריכים לזכור את אי הנעימות הזו, לדאוג לעולם לא להתקרב אל אי הנעימות הזו, ליצור דפוסים שירחיקו אותנו מאי הנעימות הזו, אנחנו בפעילות. אנחנו שוב מתחזקים כתדמיות, כישויות אגואיות. אנחנו עסוקים לבנות את המנגנון העוצמתי הזה כדי להתגונן מהחיים, כשמה שקורה לנו בעקבות זה שאנחנו לא בעצם פתוחים אל החיים, וכל מה שהם מביאים איתם. אנחנו לא באים במגע עם החוויות כפי שהן, אלא אנחנו בתגובתיות אל החיים. תגובתיות אומרת, אנחנו בונים הסברים, נרטיבים, אנחנו מתכוננים לכל מה שיקרה, אנחנו בונים רעיונות שלמים לאיך אנחנו הולכים להתנהג בכל סיטואציה, אנחנו לא בחיים. אנחנו בראש שלנו, בדפוסים שלנו, בתוכניות שלנו, איך להתמודד עם החיים האלה, שאנחנו בעצם עסוקים בתוכניות האלה
במשך כל היום, כולנו מבינים על מה אני מדברת סביר להניח, אנחנו כל הזמן מנתחים, למשל, אם יש לנו סיטואציה לא נעימה עם בן אנוש מסוים, אז אנחנו חושבים שהוא כזה והוא כזה והוא כזה, ואנחנו נתנהג ככה כדי שלא נסבול ככה ולא יקרה לנו ככה, אנחנו בעצם כל הזמן עסוקים באיך להתמודד עם החיים האלה באופן שלא יגרום לנו לסבול. ובאותו אופן יש לנו תוכניות שלמות לגבי דברים שהם גרמו לנו רגע של עושר, רגע של הנאה, אנחנו מנסים לבנות רעיונות שלמים, איך אנחנו נשחזר את הרגעים האלה, איך נגרום שיהיה לנו יותר רגעים כאלה, אנחנו רודפים אחריהם, ובסופו של דבר, חוץ מן הרגע עצמו, כל התוכניות שלנו לפני ואחרי, בהם אנחנו לא באמת נרגעים, לא באמת נהנים, לא באמת מרפים. אז אנחנו לא באים במגע בעצם עם החיים. אז כשפרבוג'י מדבר איתנו על התבוננות, הוא בעיניי מדבר איתנו על אי תגובה, ובאי תגובה הזו אנחנו בעצם לא ממשיכים לתחזק את התדמית הזו, ולחזק את התדמית הזו, אלא אנחנו בעצם תורמים להתבוגגות של התדמית הזו. בהתבוננות היא תתפזר. בתשומת הלב היא תתמוסס, מכיוון ששוב היא מורכבת מחוסר תשומת לב. זה מה שפרבוג'י אומר לנו במאמר הזה. מה שנותן אוכל לתדמית הזו להיווצר ולגדול, הוא התעלמות מהמציאות. אנחנו מקרינים את מה שיש לנו בראש, ואנחנו בהכרח לא רוצים לראות מה באמת קורה בעולם. כי העובדות יהיו בניגוד לתפיסות שלנו. אנחנו בהכרח רוצים לא לשים לב למציאות, כדי שנוכל להמשיך ולחשוב את המחשבות שלנו, ששם אנחנו מרגישים בטוחים, מסודרים, ושיש לנו תשובות לשאלות שלנו. אבל למעשה, כפי שקראנו בפסקה הקודמת, אנחנו לא באמת מקבלים שלום ושקט והגנה ושליטה, אלא החיים ממשיכים להיות כואבים, בעייתיים, אנחנו מנותקים מהחיים, הם לא נוחים לנו, כשהדבר הזה יפקוד אותנו בעוצמה גדולה יותר, חוסר הנוחות שהחיים מביאים אותם, ככל שנתגונן, ככל שנסתגר בתוך התדמית שלנו, נחווה פחות נוחות בחיים, כיוון שאנחנו לא מתמזגים עם החיים, אנחנו לא רפואיים בתוך החיים, אלא אנחנו מתגוננים מהחיים. ככל שניפתח אל החיים, לא נתגונן, לא נתכנן יותר מדי, אלא נקבל את החוויות כפי שהן, אז אנחנו נוכל בעצם להיות יותר שלווים, יותר שקטים, יותר רפואיים בחיים. אנחנו בעצם מזמנים שוב את החוויות האנושיות שקורות לנו בזרועות פתוחות. ולכן בהכרח אנחנו נהיה כבר יותר רגועים ומאושרים ושקטים. אז בתדמית הזו מה שאנחנו בעצם רוצים שוב זה להרגיש שאנחנו בסדר, שאנחנו צודקים, שאנחנו חכמים, שאנחנו יפים. בצורה כזו או אחרת, יכול שנגיד את זה בצורה הרבה יותר מעודנת ומתוחכמת וכביכול צנועה. אבל במהות, בהתבוננות, אנחנו בעצם בסופו של דבר רוצים להרגיש בנוח עם איך שאנחנו מתנהגים ועם מי שאנחנו. ואנחנו מאוד חוששים, מאוד מנסים להימנע מכל מה שיגנה אותנו, יקטין אותנו, ישפוט אותנו, כי הוא מאיים על קיומנו למעשה, מכיוון ששוב קיומנו זה התדמית הזו. פרבוג'י כאן מדבר איתנו על הדרך של האטמה-ויצ'ארה, חקירה עצמית. פרבוג'י מדבר על הדרך הזו בהרצאות שלו על ויבקה צ'ודמני, הספר הוודנטי של שנקראצ'ריה, שמדבר על הדרך הזו בוודנטה, המושג אטמה-ויצ'ארה לקוח מוודנטה, ומשמעותו שוב חקירה עצמית, שבעצם בחקירה העצמית הזו, מה שאנחנו שואפים הוא להבחנה, למה שנקרא בהינדואיזם ויבקה. אנחנו בעצם רוצים לבחון את המציאות, להתבונן במציאות, ולעשות הבחנה בין אמת לשקר, בין עובדות לאשליה. אנחנו מתחילים בדרך הזו, דרך האינטלקט, ושואפים בסופו של דבר להגיע להתבוננות אולטימטיבית, לויבקה אולטימטיבית, שבה בעצם נזהה את מהותנו, ונוכל לראות כל מה שהוא בעצם חולף, שקרי, אשלייתי. אבל גם כל עוד אנחנו לא ברמה של מדיטציה, שאנחנו באמת חווים את השתי רמות האלה באופן גלוי מול העיניים שלנו, את
מה שפרבוג'י מכנה אותו בהרצאה הזו סלף ונון סלף, העצמי ומה שהוא לא עצמי. גם דרך האינטלקט אנחנו יכולים להתחיל לעשות את ההבחנה הזו. ומה שאנחנו לומדים בדרך הזו, פרבוג'י מדבר על זה שוב בהרצאה על ויבקה צ'ודמני, למעשה זה סדרה של כמה הרצאות, מאוד מומלץ להקשיב להם. פרבוג'י מדבר איתנו על הדרך הזו של החקירה העצמית, שבה אנחנו בעצם שואפים לבחון מי אני. שאלה מאוד מהותית, בוודנטה ובדרכים רוחניות שונות, מי זו המהות הזו? דיברנו על זה שוב בהרצאות שונות, בשיעורים קודמים. החקירה הזאת של מי זו הישות הזו, מי זה שם הכינוי גוף הזה, שאנחנו קוראים לו אני. ובדרך של הוויבקה, אנחנו מתחילים לבחון. אז פרבוג'י אומר לנו, אם נבחן את התופעה הזו שהיא אנחנו, ונבחן למשל את האמירה שאני יושב, נוכל לזהות ולפרק עם חשיבה, דרך החשיבה, שהאני הוא מהות. אני תמיד אני, כל מה שאני יודע זה אני. אבל היושב זה משהו חולף. לפעמים אני עומד, לפעמים אני שוכב, לפעמים אני קופץ. זה לא אני, זה לא מהותי. אני צעיר. עכשיו אני צעיר, ויום אחד הייתי תינוק, ואולי אני אהיה מבוגר, בעזרת השם עוד מעט. זה לא מהותי, אבל האני זה מהותי. אני כועס. שוב, אני זה המהות, כועס, זה חולף, זה מצב שבא והולך. אני הגוף, לא, הגוף זה איזושהי הזדהות שיש לי כרגע, אבל זוהי לא מהותי, זו לא החוויה האינטימית ביותר שלי, וכן הלאה וכן הלאה. ופרבוג'י מדבר בהרצאה הזו על דוגמה שממחישה את הנושא הזה של הוויבקה, כשהוא מסביר את העובדה שכרגע בעצם ההזדהות שלנו עם עצמנו, זה איזשהו שילוב, איחוד של משהו עצמי, משהו מהות ומשהו חולף ושקרי ואשלייתי. אנחנו בעצם מערבבים את החוויות האלה ביחד, ומתייחסים אליהם כמציאות אחת, כמי שאנחנו. ובעצם בנושא של הדימוי העצמי שבו אנחנו נוגעים במאמר הזה, אנחנו רוצים להתחיל ולבחון את איך שאנחנו תופסים כרגע את עצמנו, ולבודד מה זה בעצם חולף, מה זה בעצם שם, מה זה תיאור, מה זה רק ייצוג. זו לא מהותנו. ושבתקווה המהות תישאר. מי שאנחנו, מתחת לכל הדימויים האלה שוב, יישאר. אז פרבוג'י נותן את הדוגמה של הכדור אש, כדור ברזל שמוכנס לתוך אש, והוא הופך להיות חם ואדום, ואם נבוא ונתבונן בו, בעצם נראה כדור אש. אבל אם נבחן את הכדור אש הזה, נוכל לראות שבעצם זהו רק כדור ברזל, ושהוא רכש תכונות מסוימות בגלל המגע שלו עם האש. אם נרצה לבודד ולבחון מה זה הכדור ברזל הזה, מבלי האש, נצטרך לבחון שוב את התכונות שלו, ולדעת ולהסיק מה מן התכונות האלה למעשה שייך לאש. אז הצורה העגולה למשל שייכת לכדור הברזל. החום למשל שייך לאש, קיבל אותה מהאש. זה לא קשור אליו, למהותו ככדור ברזל. אולי צבע השחור שלו, הכהה שלו, שייך לכדור ברזל. אבל הצבע האדום שהתווסף לו והתערבב עם הצבע השחור, נקנה בגלל המגע שלו עם האש. אז בעצם בתהליך הזה אנחנו עושים ויבקה, הבחנה. ואת אותה ויבקה אנחנו רוצים לעשות כשואפים רוחניים, בהתבוננות על עצמנו, כדי לבחון ולבודד את התכונות האלה, ולזהות שוב מה זה חולף ומה זה נצחי. מה זה שטחי ומה זה מהות. מה זה זמני ומה זה תמידי. וכולי. אז זוהי בעצם הדרך של, זו דוגמה אחת, זו שיטה אחת מתוך שיטות שונות בתוך הדרך של ודנטה, של חקירה, שבה אנחנו בעצם רוצים דרך האינטלקט להתקדם אל עבר המהות, אל עבר ההתמקמות שלנו בעצמיותנו. דיברנו בשיעורים קודמים על העובדה
האינטלקט, האספקט של החשיבה, יכול מאוד לעזור לנו בדרך הרוחנית, כל עוד אנחנו לא ממוקמים במצב של מדיטציה. אנחנו יכולים להשתמש בו. וכאן במאמרים שאנחנו קוראים של פרבודג'י, ללא ספק הוא מדבר איתנו מתוך מצב מדיטטיבי, על איזושהי מהות, על איזושהי מציאות. אבל גם אם אנחנו לא חווים את המציאות הזו כרגע, שפרבודג'י מדבר עליה, על הפירוד הברור הזה בין המהות למה שהוא לא מהות, אנחנו יכולים להשתמש בחשיבה שלנו כדי לבחון את העובדות האלה בתוכנו, ולאט לאט להתקדם אל עבר יותר מודעות. אז בעיניי כשהיוגה הרטרו-פרוגרסיבית מכוונת אותנו למודעות, השיטה היחידה למודעות היא לא רק מדיטציה. מדיטציה זו גם בהחלט שיטה חשובה, השקט, ההתבוננות, ההפסקה של עשייה וניסיון פשוט לשים לב ולחוות מהותי. אבל גם האינטלקט, גם החשיבה, הם משמעותיים ביותר בתוך הדרך הזו. וביוגה הרטרו-פרוגרסיבית אנחנו מוצאים הרבה מאוד חומר לחשיבה. והחשיבה שלנו יכולה לעזור לנו באופן מהותי מאוד לבחון את התדמית העצמית שלנו ולבודד מה יצרנו כדי להתגונן מפני החיים, מה יצרנו וזהו רק דפוס שאנחנו חוזרים וממחזרים ומשחזרים אותו כדי להתגונן מהחיים, והוא לא באמת מי שאנחנו. ושוב, החשיבה הזו היא כלי מאוד משמעותי כדי לעזור לנו להתבונן בעצמנו, ולהתקרב בתקווה אל עבר מצב מדיטטיבי, שבו אנחנו רוצים לחוות את המהות הנקייה שלנו, ללא כל הזיהויים שכרגע אנחנו מחזיקים בהם בעצם. הבעיה היא לא חשיבה, אלא המצאת דימויים דרך החשיבה. יש לנו דימוי של החושב, אשר מתוחזק על ידי הזיכרון. מכיוון שכל הדימויים מבוססים על העבר, הם מונעים מאיתנו לראות את המציאות ולוכדים אותנו בעולם אשלייתי של זיכרונות וחלומות. כל עוד אנחנו חיים על בסיס דימויים, אנו נשארים מנותקים מההווה, מהמציאות ומעולם העובדות. אז שוב, כאן פרבודג'י אומר לנו, הבעיה היא לא חשיבה. בדיוק דיברנו על הנושא של החשיבות של החשיבה. אנחנו אומרים הרבה פעמים שהדימוי העצמי מורכב ממחשבות, אבל הוא לא מורכב מחשיבה, הוא מורכב מהפסקת חשיבה. אנחנו ממחזרים מחשבות, תפיסות, דוגמות שהן מקובעות, שהן כבר מסקנות, ואנחנו לא שוקלים אותן. אנחנו רוצים להתחיל לחשוב כדי להפסיק, לתחזק את הדימוי העצמי הזה. חשיבה עוזרת לנו בעצם לבחון ולהביא מציאות אל המציאות האשלייתית שלנו, או אל החוויה האשלייתית שלנו, או אל ההזדהות האשלייתית שלנו ברגע זה. פרבודג'י מדבר כאן על עולם העובדות, שברגע שאנחנו בדימוי העצמי שלנו, אנחנו למעשה מנותקים מעולם העובדות. וזה בעיניי מפתח מאוד משמעותי להבין את הנושא של הדימוי העצמי, ובכלל את החיים הרוחניים. להבין אפילו מה זה הערה, כפי שאני מסיקה מהמילים האלה של פרבודג'י. לדעתי כאן פרבודג'י אומר לנו, הערה, שחרור, מדיטציה, הם לא מתכוונים שאנחנו נתעלם מהמציאות שלנו ונתחבר לאיזושהי מציאות נשגבת שאין לנו גישה אליה, שאין לנו מושג לגביה, שהיא לא קשורה אלינו, אנחנו רוצים שתיפול עלינו ותכפה את עצמה עלינו, על המציאות שלנו. לא. פרבודג'י אומר לנו, ההתעוררות היא בעצם לפקוח את העיניים שלנו אל העולם הקונקרטי, אל עולם העובדות, אל זה שיושב לידינו, אל המגע שלנו בספה או בכיסא שעליו אנחנו יושבים, אל תשומת הלב שלנו לכל פרט ופרט שכרגע קורים בחיים שלנו, ושהם לנגד עינינו. אבל אנחנו לא שמים לב לעולם העובדות, מכיוון שאנחנו חיים בראש שלנו, בעולם הפסיכולוגי שלנו, בעולם הרגשי שלנו, בעולם האישי שלנו. בואו נשכח מהערה, בואו נשכח מאלוהות וממדיטציה ומרצון לחוות איזשהו משהו נשגב ושמימי. העולם המיידי ביותר, שכרגע אנחנו חווים אותו,
הוא לא נמצא בעצם בגישה שלנו, מכיוון שאנחנו ברוב שעות היום, ברוב הרגעים בחוויה האנושית שלנו, לא בוחנים אותו, לא מקשיבים לו, לא בודקים אותו, כי אנחנו יותר עסוקים בלהקרין עליו את המחשבות שלנו, את ההגנות שלנו, את התוכניות שלנו. מסדרים אותו, מארגנים אותו, מפרשים אותו, עד כדי כך שאין לנו מושג מה הוא באמת. אנחנו לא בוחנים אותו. פרבוג'י דיבר באחד מן המאמרים שקראנו, על העובדה שאנחנו אולי יש לנו דימוי גוף שהוא שונה מן העובדות האנטומיות והפיזיולוגיות שלנו. פשוט נסתכל במראה, פשוט נשקול את עצמנו. אנחנו לא רוצים לדעת את העובדות, מכיוון שהתפיסה שיש לנו לגבי עצמנו, באיזשהו אופן ממלאת אצלנו צרכים פסיכולוגיים, ושומרת על החוויה האנושית שלנו מוגנת. אז אנחנו לא רוצים לדעת את המציאות, ואנחנו אלה שמתעקשים לא לדעת את המציאות, וזו הסיבה היחידה שאנחנו לא מוארים, שאנחנו לא מודדים, שאנחנו לא נפתחים. אנחנו בעצמנו מנתקים את עצמנו מן החיים, בגלל הרצון שלנו לברוח מן הכאב ולרדוף אחר הנאה. הרצון האובססיבי שלנו, המכניזם העוצמתי הזה שאנחנו ממשיכים ומתחזקים אותו, זוהי הבחירה שלנו, כי הוא יותר משמעותי עבורנו מן החוויה של החיים. ואם אנחנו רוצים לחוות את החיים, אם הם יותר משמעותיים עבורנו, הדלת שלנו היא התבוננות. היא תשומת לב בכל הדבר הזה, בכל מה שקורה. לשים לב, ורק דרך תשומת הלב, אנחנו בעצם נוכל לבוא במגע עם עולם העובדות, עם המציאות. דרך מגע עם עולם העובדות נוכל לבחון את בני האנוש האלה שאנחנו רוצים לשפר את מערכות היחסים שלנו איתם. אנחנו לא מכירים אותם, אנחנו לא מקשיבים להם בכלל. גם הקונפליקט שאנחנו חווים בתוך מערכת היחסים הוא אי נוחות שיש לנו, אבל לא בהכרח כל כך אכפת לנו מהמציאות שלהם, מהסיפור חיים שלהם, מן הקשיים שלהם, אולי קשיים שאנחנו מערימים עליהם, במה הם היו רוצים. ולכן, בגלל שאנחנו לא בעצם פתוחים ומקשיבים, אנחנו לא יודעים אינפורמציה. אנחנו חוסמים את עצמנו מלקבל אינפורמציה. מלבוא במגע שוב עם עובדות. אנחנו מתנתקים מן החיים. בואו נמשיך עם המילים של פרבוג'י. כדי לבסס מערכות יחסים אמיתיות, עלינו להשמיד את התדמיות שיש לנו על עצמנו ועל אחרים, מה שאומר הרס עצמי שלנו כפרטים. ההשמדה הזו חייבת לשים קץ גם למנגנון שמזין את התדמית, שאם לא כן, לא יעבור זמן רב עד שתצוץ תדמית חדשה. תהליך המיגור מורכב מהתבוננות בתופעה בתשומת לב ערה. אם אנו מסוגלים לתפוס את העולם בלי להקליט ולשחזר אותו, נוכל לנוע בחיים בלי ליצור ייצוגים של עצמנו או של אחרים. אנו בונים תמונות מנטליות בשל חוסר תשומת לב. מערכות היחסים שלנו צריכות להיות מבוססות על התבוננות בהווה ולא על הקלטות הכרתיות של העבר. המחשבה עצמה היא תוצאה של זיכרון, ניסיון, ידע מוגבל וחוסר תשומת לב. כאשר אנו מתרכזים, הפעילות ההכרתית פוחתת. כשאנחנו מודעים, אנחנו לא יוצרים תדמיות. אז כאן בעצם אנחנו מקבלים איזשהו סיכום למה שדיברנו עליו, ואיזושהי מסקנה משמעותית ואולי לא קלה לעיכול. פרבוג'י אומר לנו, אם אנחנו רוצים לגשת למערכות יחסים, לנהל מערכות יחסים אמיתיות, הרמוניות, מוצלחות עם אחרים, אנחנו צריכים להרוס את התדמית העצמית שלנו, מן השורש. פרבוג'י אומר לנו, אנחנו צריכים להימחק כפרטים, כאינדיבידואלים, להפסיק להיות משמעותיים לחלוטין. לא רק זה, עוד יותר רדיקלי. פרבוג'י אומר לנו, לא מספיק שנהרוס את התדמית העצמית שלנו, אנחנו צריכים גם למגר את המנגנון שמתחזק את התדמית העצמית. אם אנחנו קיימים כישות, אם לא הרסנו, מיגרנו, מחקנו את החשיבות של הקיום שלנו כישויות,
אנחנו בהכרח ניצור תדמיות, וברגע שניצור תדמיות, בהכרח נתנתק מהמציאות, נתעלם מן המציאות, נקרין את המחשבות שלנו על אחרים, לא נתקשר איתם. וכאן פרבוג'י מוביל אותנו אל החיים הרוחניים, שאיתם נמשיך רק בשיעור הבא. אנחנו נסיים את השיעור שלנו היום בעצם במילים האלה. פרבוג'י אומר לנו, בסופו של דבר, כל עוד אנחנו משמעותיים ורוצים להתקיים, ורוצים לשמר את הקיום שלנו, בתוך מערכות היחסים, נלחמים באיזשהו אופן על התדמית שלנו, אנחנו לא באמת יכולים להיות במערכת יחסית אמיתית עם אינדיבידואל אחר. כמובן כשבהרס הזה פרבוג'י לא מדבר על כך שאנחנו באמת נסבול או נפסיק להתקיים. אנחנו לא צריכים באמת לחשוש מן ההרס הזה. כי הוא לא מדבר על הרס שלנו, הוא מדבר על הרס של תדמית, של רעיונות, שכרגע מפריעים לנו ומכבידים עלינו. הם לא באמת, כפי שאמרנו, נותנים לנו אושר והנאה וביטחון ושקט. הם רק גורמים לנו ליותר סבל, ליותר ניתוק, ליותר צמצום ולפחות גישה אל החיים כפי שהם ואל אחרים ואל מערכות יחסים. ההרס הזה של התדמית שיכול להישמע לנו ככה קצת מפחיד, בעצם הוא תחילת החיים שלנו. הוא לא סוף החיים שלנו. ההרס שלנו כאינדיבידואלים. בהרבה מקומות פרבוג'י מדבר על כך שחיים רוחניים הם לא קונסטרוקטיביים. הם לא בונים שום דבר בנו. הם לא מפתחים אותנו, והם לא מקדמים אותנו. מטרתם להרוס אותנו, למגר אותנו. אבל כמובן כישויות אגואיות, ולא כבני אנוש, לא כחוויה אנושית. אנחנו מגלים עם המילים של פרבוג'י ובחיים הרוחניים, שיש לנו קיום מחוץ לתדמית הזו. וכשאנחנו מדברים על התדמית הזו שאותה אנחנו רוצים להרוס ולהשחית ולהעלים ולמחוק, שהוא יכול להישמע מאוד מאוד מפחיד ודרסטי, אבל כמובן שבסופו של דבר הוא לא תהליך שמכאיב לנו, אלא תהליך שמסב לנו יותר הרפאיה והנאה ושקט ושלום. אנחנו מדברים על ההתנתקות שלנו מן הצורך האובססיבי הזה, לייצג את עצמנו באופן יפה מול אחרים, מול העולם. אבל אנחנו לא מדברים על התנתקות שלנו מן החיים שלנו וממי שאנחנו. אנחנו לומדים בעצם שאנחנו עדיין יכולים לחיות ולהיות מאושרים ושמחים, ועוד יותר מאושרים ועוד יותר שמחים, מבלי התלות האובססיבית הזאת בדעות שלנו לגבי עצמנו ובדעות של אחרים לגבי עצמנו. ולשם אנחנו בעצם הולכים מחפשי אמת. אנחנו רוצים לבוא במגע עם הדברים כפי שהם. ואנחנו כל כך רוצים לבוא במגע עם הדברים כפי שהם, שאנחנו מעוניינים להקריב את כל הרעיונות, עד כמה שהם לא יכולים להיות נפלאים ויפים, שמאדירים אותנו ומפארים אותנו. אנחנו מעדיפים לוותר עליהם, להיפטר מהם, כדי לבוא במגע עם עצמיותנו. אז בכך נסיים. תודה שהקשבתם, ואנחנו נמשיך בשיעור הבא עם המילים של פרבוג'י אל תוך החיים הרוחניים. ג'אי פרבוג'י.